שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. הכרתי מישהי. אחרי כל השנים האלה שאני לבד. אז אתמול בלילה ראיתי שוב את הסרטים האלה למבוגרים בלבד. אתם יודעים, מכירים את זה? סרטים למבוגרים בלבד? יש אתרים כאלה, למבוגרים בלבד. אז ראיתי, ופתאום הייתה מישהי שאני מכיר. הכרתי מישהי שם בסרטים, יש הרבה בחורות. אז הכרתי מישהי, הייתה שם מישהי מוכרת לי מצפייה בסרטים קודמים. הכרתי מישהי.